אהלן גיא. אהלן, מה העניינים? ספר לנו קצת מה השתנה בעצם מהעונות הקודמות. תראו, אני אומר שתמיד התנאי לעונה טובה זה לא המנחה. תסתיימו, זה לא אני. וזה אפילו לא החופים ויצא הקוקוס והנוף היפה. עונה טובה זה מתמודדים טובים. זה מתמודדים מעניינים שמגיעים עם סיפור אישי, באים לנצח, באים עם דרייב, עם מלחמה בעיניים. אנחנו מביאים אנשים עם המון המון ניסיון ש... בעצם רוצים לבוא ולעשות את זה עוד פעם, אבל הפעם לזכות במיליון. שזה... כבר הם מגיעים עם הרבה הרבה מטען והרבה הרבה דרייב ורצון. ומשחקים הפעם מול אוהדים שכל החיים ראו את התוכנית, ראו את כל הפרקים, את כל העונות. הם מכירים כל משפט שאני אמרתי, הם יודעים בעל פה. כל מהלך אסטרטגי הם יודעים. ובעצם היתרון שלהם זה שהם מכירים את השורדים גם כבר מצוין, כי... הם יודעים את כל המהלכים שלהם, מה הם עושים, איך הם עושים, איך הם חושבים, איך הם משקרים. וזה בעצם יצר קרב אדיר, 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 אדיר. העונה החדשה והמדהימה של הישרדות, אוהדים נגד שורדים. אז כדאי לכם עונה מדהימה. נתראה בהישרדות.